גם פרופסור סיריל כהן שאיתנו ודוקטור גיורא ורבר, רבותיי, בוקר טוב. אנחנו מתחילים איתכם, פרופסור סיריל כהן ודוקטור ורבר, משום שהמספרים מחרידים. שימו לב, 3,000 נדבקים בקורונה ביום אחד. זה כבר אומר מה? נגמר הסיפור? זה אומר שאנחנו ממש בבעיה, וזה אומר שאנחנו התמאמנו יותר מדי, וזה אומר שבמקום למנות פרויקטור ולתת לו את הכלים, הפוליטיקאים נכנסו יותר מדי לעניין, אני מצטער, יש לנו פה פוליטיקאים, והם פשוט... אתה אומר הממשלה בזבזה זמן ולכן נגענו למצב. בוודאי, בוודאי. אנחנו במצב חירום, זה כאילו עכשיו אנחנו צריכים לבלום, התאונה היא מולנו, אני נורא מצטער, אני נורא מתוסכל מהמספרים האלה. המצב לא... מה אפשר לעשות עם זה לדעתך? רק סגר כללי? אני לצערי, אתה יודע שאני נגד סגר, אבל אני חושב שאנחנו מתקרבים לזה. יעשו מאמץ של הרגע האחרון, אני חושב שהשבוע הקרוב יהיה קריטי, יעשו מאמץ של הרגע האחרון אולי להשתלט על מה שאנחנו קוראים האזורים האדומים, אבל גם אתה צריך שיתוף פעולה מהציבור, לציבור נמאס. הציבור, אני חושב, כל מה שיכולת להשיג מהציבור, זה, זאת אומרת, קרה עד היום. אבל אולי לא, אני לא יודע, צריך לדעת איפה האזורים האדומים, עוד מעט נגיע לזה. דוקטור ורבר, דעתך בסוגיה הזו? דעתי שהציבור איבד אמון. והפרויקטור כשהוא נכנס, הוא אמר, אני רוצה לשקם את האמון, כי האמון הלך, אין אמון. לא פוחדים, לא הצעירים, לא החרדים ולא הערבים. וכאשר ההנהגה שלנו מתעסקת בכן לנסוע לאומן, ומתעסקת בלשלוח חללית יחד עם האמירויות לחלל החיצון, אם זה מה שכל כך מעניין אותם, ובשבוע האחרון שומעים רק את זה, אז הנה התוצאה. אז הנה התוצאה. תגיד, קופות החולים, אתם הרבה מאוד אצלכם, על הכתפיים שלכם, אתם עומדים בעומס הזה? אתם מסוגלים להתמודד או שאתם הגעתם למיצוי? לא, אין דבר כזה. כשמגיע לידי מיצוי, אתה פתאום רואה שיש לך עוד כוחות. אנחנו לא הגענו לידי מיצוי. אני חושב שהטרגדיה תהיה בחורף, משום שאז נקבל גם את השפעות הרגילות, שבדרך כלל אנחנו כמערכת בריאות זועקים שאנחנו קורסים, אבל זה יחד עם הקורונה יהיה באמת הסוף. אוקיי, עופר שלח, עכשיו בקובעך כיושב-ראש ועדת קורונה לשעבר, ועדת חקירה ממלכתית בדרך? לא, עזוב אותי עכשיו, ועדת חקירה ממלכתית. ההתנהלות פה שערוריית, לאיזה מספרים הגענו? הבית בוער. אני אומר לך כיו"ר ועדת ביקורת המדינה היום, מבקר המדינה אנשיו, אני יודע שהם עושים בדיקה רצינית של זה, אבל זה לא חשוב. הבית בוער, היו דברים, כולל דברים שוועדת הקורונה, כשהייתי בראשה, שמה על השולחן שלא נעשו, למשל, כל נושא הסמכויות של הפרויקטור וכן הלאה. אני חושב שעכשיו צריך להסתכל על 3,000 נדבקים האלה, קודם כל בפינצטה, עושה רושם, לפחות מהמידע החלקי שיש לי, שזה עדיין מספרים גדולים, אבל בהתפרצויות מקומיות, ולעשות הכל כדי לקטוע אותן, כי אחרת נגיע לסגר כללי, ואני אומר אפרופו מה שעמיתי המכובדים אמרו פה, סגר כללי יתקל באי אמון של הציבור, שהוא עוד יותר גרוע ממה שיש עכשיו. לכן אנחנו צריכים לבחור בין רע לרע יותר, קודם כל לעצור במקומות שזה... לעצור על ידי מה? על ידי סגר במקומות שבהם הדבר הזה נמצא, וכל ההשקעה של המאמצים שצריך, עכשיו אתה יודע מה זה, אפילו לא קטיעת שרשרות הדבקה. אני אתן דוגמה. בבני ברק בפעם הקודמת, שביקרתי אצל רוני נומה כשהוא היה אחראי על העיר, אמרו, בתוך הבית מילא אנשים ידבקו, נדאג שהם לא יהיו מבית לבית. צריך פתרונות כאלה, מבוססים על הרשויות המקומיות, על קופות החולים ועל מאמצים של המדינה דרך המשאבים שלה. הזכרת, מיד פוליטיקה, עופר שלח.